שלום, ערב טוב לכם. אני שמח ומברך על פתיחת שנת הלימודים, תשפ"א. הבטחתי וקיימתי. הלימודים יחלו מחר, 1 בספטמבר, ויתקיימו כסדרם בכל מוסדות החינוך לפי מתווה לומדים בביטחון. אנשי משרד החינוך בהובלתי פעלו סביב השעון כדי להתמודד עם האתגרים ולהוציא לפועל את התוכנית על כל חלקיה. גייסנו 4.2 מיליארד שקלים, עוד מיליארד שקלים לחינוך המשלים. עסקנו בנושא המיגון וההיגיינה וביצענו אותו. גייסנו 6,500 עוזרי הוראה ועוד 6,500 משרות לעובדי ההוראה, סך הכל 13,000 משרות בישראל. קבענו כי מערכת החינוך תתקיים חמישה ימים בשבוע עד לגיל א'-ב', החל מג'-ד', פיצול לשמונה עשר תלמידים בכל קבוצה, מתבצע, החל מכיתה ה'-ו', hey, קבענו שלפחות שני ימי לימוד יתקיימו בבית הספר, אני שמח לבשר כאן שלמעלה מ-90% מהתלמידים בכיתות ה'-ו' hey, ילמדו שלושה ימים, ארבעה ימים וחמישה ימים בשנת הלימודים הקרובה. ואני בטוח שכל אחד מבין שלימוד כזה בקבוצות של 18 ילדים הוא רב משמעות גם בהיבט הפדגוגי. אנחנו פועלים על מנת לרכוש אלף מחשבים ואמצעי קצה, עוד אלף טלפונים חכמים למגזר החרדי. אנחנו נמצאים בהליך שבו 90% מהמוסדות ומהרשויות מילאו את הקולות הקוראים. ברגע שישוחרר התקציב ביום שני הקרוב בכנסת, נחל את תהליך הרכש שישתרע, כמו שאמרנו כבר בעבר, על חודשים אחדים. אנחנו עומדים לשדרג בשנה הזאת 3,600 בתי ספר בכל רחבי הארץ, חלקם ממערכת תקשוב קיימת למערכת משופרת וחלקם מערכות חדשות. צמצמנו בהיבט הפדגוגי את בחינות הבגרות וגם מיקדנו את החומר ל-70% עד 90% אחוז. אנחנו עושים הכשרות ללמידה לעשרות אלפי מורים כבר עכשיו ובהמשך נגיע ל 150 אלף. ובסך הכל בנינו ואישרנו את תוכנית לומדים בביטחון שמאפשרת שליטה מלאה למערכת החינוך ומאפשרת לכולנו להתחיל את שנת הלימודים כמו שצריך. אני גאה להגיד כאן שהיו קשיים לאורך הדרך והתגברנו עליהם בכוחות משותפים. כל אחד מאלה שניצבו מולנו הוא שותף שלנו, הוא לא יריב שלנו. אנחנו עובדים עם כולם, עם משרדי האוצר והבריאות, עם השלטון המקומי וראשי הערים, עם הסתדרות המורים, עם ארגון המורים, עם ארגון ההורים, עם מנהלי מחלקות החינוך. אנחנו פועלים עם כולם בצורה משותפת, ואני שמח שהגענו לתהליך הזה כאשר כולם נמצאים ביחד איתנו באותה אסירה. שנת הלימודים הזו תיפתח בסימן הערך שותפות ואחדות, ונראה לי שאין דבר המתאים בימים אלה יותר מאשר הערך הזה. נקדם את מעמד המורה, נקדם את הערכים הציוניים ונחזק אותם, כולל הזהות והאהבה של התלמיד לארץ, למורשת, להיסטוריה. ונעודד את התלמידים לגיוס משמעותי לצה"ל. התהליך יתבסס על כך שלמנהלים בכל מוסדות החינוך תהיה גמישות פדגוגית, חינוכית, וגם גמישות ניהולית. אנחנו ניתן לאלה שהאחריות נמצאת אצלם גם את המשאבים וגם את הסמכויות. במהלך השנה ננהיג גם את נושא אורח חיים בריא כך שהתלמידים שלנו יאכלו מזון יותר טוב ויעסקו יותר בספורט ובתנועה. אני רוצה להודות לצוותי החינוך במטה, במחוזות, למורות, למורים, לגננות, למנהלים, למפקחים, לעובדי ההוראה, על המאמץ הגדול שהם השקיעו על מנת להגיע למצב הזה. אני מודה ומברך את מנכ"ל המשרד עמית אדרי, שיושב כאן לצידנו, ומנכ"ל מצטיין. תוך חודש ימים הגיע להישגים שאין דומה להם בארגון והנעת המערכת הזאת. היו קשיים בדרך, ואני אומר לכם כאן, יהיו קשיים בדרך. זה לא ייפתח באופן מושלם. יהיו קשיים בשבוע הראשון והשני, אנחנו נפיק לקחים, נסיק מסקנות, נשתפר, אבל נדאג לכל תלמיד ותלמידה, לכל מורה ומורה, ונייצב את מערכת החינוך שהיא עוגן משמעותי עבור כל משפחה, עבור כל תלמיד ועבור המשק בישראל. כל אתגר יענה בפתרון ובסופו של דבר אנחנו נצא מהשנה הזאת מחוזקים. אני בטוח שהעבודה שהשקענו בתוכנית לומדים בביטחון תביא מחר 2.4 מיליון תלמידים להתחיל את לימודים שלהם בצורה בטוחה, בצורה בריאה, תוך הסתכלות על ההיבט הפדגוגי ומתוך ראייה כלכלית של עתידה של מדינת ישראל. תודה רבה.